אחת המחמאות הכי מבאסות שאני יכול לקבל זה כשאנשים באים ואומרים לי, אני נורא אוהב את המשחק שלך. ולמה זה כל כך מבאס אותי? כי כשהם אומרים, אני מאוד אוהב את המשחק שלך, הם בוודאי מתכוונים לזה, הם מתכוונים לטאקי. וכשהוא אומר את המשחק שלך עם הידיעה, הוא מתכוון בעצם שהוא לא מכיר אף משחק אחר שלי, ומאחוריי ישנה נציגות לא מלאה אפילו של למעלה מ-100 משחקים שפיתחתי עד היום, שכל אחד זכה לפעמים ליותר מ-10 או 15 גרסאות בכל רחבי העולם. הרבה מאוד אנשים חושבים שרעיון זה כמו יוצר מטיל רעיון כמו שתרנגולת מטילה ביצה. הוא יושב, הוא חושב, הוא חושב, הוא חושב, פופ, פוקע לו רעיון. ממש הפוך, ממש הפוך. הרעיונות לא יוצאים מהראש, הרעיונות באים אל הראש. ואל איזה ראש? אל ראש קשוב. ראש של יוצר חייב להיות פתוח 360 מעלות 24/7. אנחנו לא יכולים לדעת מתי תבוא הפיה ותקיש על דלת התודעה שלי ותגיד, היי, פסט, יש לי פה איזה משהו בשבילך. זה תמיד תמיד, תמיד בא בהפתעה. אני מתמחה בז'אנר מאוד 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 מיוחד של תת סוגה של משחקים חברתיים. אני מתמחה במשחקים חברתיים שמי שמשחק בהם חווה את חוויית התום. הוא נמצא ברגע נדיר של סבבה לי. טוב לי כאן ועכשיו, טוב לי מה שאני עושה. אני רק רוצה ליהנות מהרגע, ואם אני נמצא עם אנשים נורא יקרים לי באותו רגע, כמו למשל בני הזוג, כמו חברים מאוד קרובים, כמו בני המשפחה, ילדים או הורים, וכן הלאה, הלאה, זה כיף לא נורמלי, כי ברגע מסוים פתאום אנחנו ביחד, מבלי שום צורך להסביר, לחנך, להיות צודק. כל מה שאמרתי הוא לא מכוון רק למי שמחר הולך לכתוב ספר, או מי שמחר רוצה להמציא משחקים. זה מי שרוצה מחר להיות קצת אחר ממה שהוא היה אתמול, יכול להקשיב להרצאה הזאת עוד פעם ולראות, היי, אולי אפשר לעשות מזה משהו מועיל. ואם הצלחתי לגבי כמה אנשים, אז אני רק אשמח.